פרק שלישי של מר תפוזי. מר תפוזי הלך לאי-ג'אמפ וחבר שלו בא, כי חבר שלו בא אליו, אז הם שיחקו ושיחקו ושיחקו, ואמא שלו אמרה, צריך ללכת הביתה. ואחרי זה ואחרי זה לקחת את חבר שלך הביתה. מר תפוזי וחבר שלו אמרו לו. אז הם הלכו לצד לרגע, אמרו תוכנית. מה נעשה? מר תפוזי אמר, חבר שלו אמר, בוא נתחבא ונברח מאמא. אחרי זה הם אומרים, יאללה, בוא נעשה את זה. הם מתחבאים ובורחים. אמא שלהם, מה היא עושה? קוראת למשטרה. המשטרה באה ואומרת, יש משהו שאני צריך לטפל? כן, אני אמא של מר תפוזי, ואני צריכה למצוא את מר תפוזי שלי וחבר שלו, כי הם נאבדו. השוטר אומר, בסדר, אני אטפל בזה. ואחרי זה, השוטר ואמא של מר תפוזי רואים סוג של תפוזי נראית ממש מכוערת. איכסה פיכסה. היא אומרת, אמא של מר תפוזי, שוטר אומר, אופי לנו מהפרצוף, אנחנו צריכים לדבר. ואחרי זה אישה אומרת, בסדר, אבל אני לא מכוערת. ואחרי זה אישה הולכת. אמא של מר תפוזי מדברת ואומרת, מה אתה עושה, שוטר? אני צריכה למצוא את הבן שלי ואת חבר שלו. שוטר אמר, בסדר. מחפשים. לא מוצאים. אחרי זה, שוטר אומר, אני צריך ללכת לשירותים. הוא רואה אותם מתחבאים בשירותים. זה סוף הפרק. אם אתם רוצים לראות עוד פרק, היום אני אוציא עוד פרק, בגלל שיום חמישי לא הוצאתי. ביי חברים.